יש פה סדק, שימו לב. הסדק נשבר פה כל החתיכה. נשים לו פלטת ברזל, נדביק אותה, היה לו חיזוק, ואז השפכתי לי מחלקה וצביעה של כל האנדרטים. זה לפני, עוד מעט נראה אחרי. זה ההדבקה של הפלטת ברזל, שימו לב, הקבלנו אותה, הנה החלק שלה. עדיין אז צריך לעשות מילוי לאט לאט, אבל זה הברזל, זה הפלטה. מונעת את הסדק. תודה. זה אחרי. פה היה הסדק נעלם. אקונומיקה חופשי. החומר הזה אוהב אקונומיקה. אחרי שאתה מנקה אותו עם אקונומיקה, עוד יותר מבריק, הוא לא סופג אבנית. יופי. מצוין. בהתחלה זה גם היה לבן או שזה היה קרם? אני כבר לא זוכר. נכון, אני חושב שזה היה... שזה היה קרם. אולי קצת קרם. אולי.